היום אני אראה לכם כיצד להעלות או להוריד את אחוזי הסוללה באייפון. תוסיפו קודם כל את הסורס הזה בסיליה. למי שלא יודע איך להוסיף סורסים, אוקיי, נכנסים למקורות, ארוך, אוסף, ופשוט תוסיפו את הסורס שנתתי לכם. אני כבר אספתי אותו. אוקיי. תכתבו fake percent ותלחצו על השלישי. ככה זה נראה. אתם פשוט מתקינים, אני פשוט התקנתי כבר. אז זה מה שתעשו, תתקינו את זה. אחרי שהתקנתם, אתם נכנסים להגדרות fake percent. עשיתי את זה עכשיו על 100. אני יכול להוריד את זה לאחוז אחד. והנה זה השתנה לי לאחוז אחד כמו שאתם רואים.